שוט מורי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו בעזרת השם השבת הקרובה, נקרא פרשת ראה. וזו פרשה שמרובה בברכות, מרובה בשמחה, ומרובה במקדש, המקום אשר יבחר השם. פעם ספרתי, בכל התורה כולה, המילה שמחה, כמדומני, מופיעה 16 פעמים. כל התורה כולה. מתוכם 12 בספר דברים, 4 בשאר הספרים, בראשית 1, בשמות 1, בויקרא 1, במדבר 1, עוד 12 בספר דברים, הגיוני. למה הגיוני? מכיוון שכל 40 שנה שהיו סלב המדבר היו נזופים. אז אם היו נזופים, לא היה עליהם הדיבור, אז איך יהיה כתוב שמחה? מה שמוזכר שמחה בספר ויקרא ובמדבר, זה שמחה העתידית שתהיה בית המקדש. ובספר שמות זה ורעך ושמח בליבו על אהרון הכהן. בספר בראשית זה בשקר על לבן שאומר, השלחך בשמחה, בשירים, בטוף ובכינור. אבל ספר דברים, 12 פעמים כתוב המילה שמחה, מתוכם 7 מתוך 12, זה יותר מחצי, מפרשת ראה. זה הפרשת השמחה. אז אנחנו מברכים את כולכם בשמחה גדולה. גם ברכה מופיעה בו פרשה הרבה מאוד פעמים, כי מדמיין 16 פעמים מופיעה בפרשה, וזה מובן. כי זאת הפרשה שמדברת הכי הרבה על בית המקדש, על המקום אשר יבחר השם, לפני השם. התורה לא אומרת ירושלים, ולא אומרת מקום המקדש, היא מסתירה אותו. למה היא מסתירה אותו? כשלא יקרה כמו שקורה היום. הרי למה היום המוסלמים יושבים על הורידים, שם דווקא? כי הם יודעים שזה המקום האמיתי. כבר שמעתי כמה שכם אמרו לי, מכה זה דברים בטלים, פה זה המקום האמיתי. כן? הם הבינו. אם היינו באים לארץ ישראל אחרי שהם היו מבינים שזה המקום האמיתי, היה קשה מאוד לגרש אותם. גם ככה שהיה שם סך הכל גורן של ארוונה היבוסי, גורן היה שם. ודוד המלך זיהה שזה המקום אשר יבחר השם, היה מסובך מאוד להגיע לירושלים. לקח להם 480 שנה מיציאת מצרים עד שהם מצליחים. ובהתחלה גם היה שם בכלל אוהל, הרי זה לא התחיל ישר עם בית מקדש. דוד רוצה להקים מקדש, הוא לא מקים מקדש. הוא קונה את הגורן מארוונה היבוסי ומקים שם אוהל, כמו אוהל מועד. כמו שהיה בשילה, כמו שהיה במקומות אחרים, לכל אורך הדרך. עד שבא שלמה ומעביר את את ארון ברית השם מהאוהל למקדש. אבל בהתחלה הוא היה באוהל. אוהל הרבה שנים. 53 שנים הוא היה באוהל. עד שהוא קם. ועד שדוד מביא אותו מבית יערים, מביא את ארון ברית השם מבית, לוקח הרבה מאוד זמן. אבל צריך לזכור, הפרשה הזאת, זאת הפרשה שעוסקת במקדש, עוסקת בברכה, עוסקת בשמחה, ועוסקת גם ביושר. אתם יודעים, בברכה, בפרשה הזאת, המילה יושר מוזכרת הכי הרבה פעמים. כן? עשית הטוב הישר בעיני השם, לא תעשון איש הישר בעיניו. למה? כי ישרות ושמחה הולכים ביחד, שנאמר, ולשרה לב שמחה. זאת אומרת, שאנחנו נזכה בעזרת השם יתברך, למקום אשר יבחר השם, אנחנו נזכה בכמה דברים. א', שמחה. ב', ברכה. כי שם ציווה השם את הברכה חיים עד העולם. ג', יושר. נזכה לישרות לב. כן? נזכה הטוב הישר בעיני השם. ועוד הרבה דברים אחרים שיש במקום הזה, שזה השרת שכינה. מעלות גדולות יש במקום הזה. למה אמרתי לכם את כל הדברים האלה? כדי ליצור לכם חשק לבית מקדש.
שתרצו. למה אני רוצה שתרצו? כי יש פסוק בפרשה שאומר, כי אם אל המקום אשר יבחר השם, אלוקיכם, מכל שבטיכם, לשום את שמו שם, בית מקדש נקרא המקום שהשם בחר לשים את שמו עליו, כן? הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו, כן? כאילו, אתה מסתכל על בית המקדש, מה אתה רואה? אם אתה מסתכל, אתה רואה, כתוב שם הוויה. למה? כי כמו שאנחנו יודעים, כבר דיברנו על זה פעם, שכשנכנס ישעיהו למקדש, ויראה את השם אשר על כיסרם ונישא, כמו שישמעאל כהן גדול, כתוב, וראיתי, הוא רואה את השם, השם שוכן הקרובים, שולב מלאים את היכל. אז הבית שנקרא שמך עליו, לשכנו תדרשו ובאת שמה. מה פירוש לשכנו תדרשו? מה פירוש אומרת הגמרא, כל דרישה שאתה דורש, לא יהיה אלא בשכנו של מקום. הפשט הוא, שם אתה מבקש. אבל הפשט הוא שאתה צריך לדרוש, אתה צריך לצעוק, אתה צריך לרצות. אתה צריך לבקש בית מקדש, לשכנו, תדרשו, תבקשו, תדפקו על הדלת. אם אעלה על אורס, אם אתן שנת לעיניי, להפעפי תנומה, עד אמצע המקום להשם, משכנות לאביר יעקב. יש מצווה לדרוש את השם. לדרוש את המקום שבו שורה השכינה. יש מצווה כזאת. לשכנו, תדרשו ובאת שם. ויש לזה הרבה מהמפרשים, אקרא לכם את הספרי, מה שחכמים אומרים במדרש, חכמים בכמה מקומות, דרוש על פי נביא, כן? יכול תמתין עד שיאמר לך הנביא, תלמוד לומר, לשכנו תדרשו, ובאת שמה, דרוש ומצוא, ואחר כך יאמר לך הנביא. זאת אומרת, אני אשלח לך את הנביא, כמו שהיה בבית שני, היה חגי זכריה ומלאכי, הנביאים שהם חיוונו את עם ישראל איפה להקים את הבית השני. בסופו של דבר, בלי שיש אמירה משמיים, פה, כן, אתה לא יודע. אבל זה לא פותר אותנו מלהשתדלות. אז הגמרא אומרת שדוד המלך חיפש את המקום, איפה זה המקום? התורה לא גילתה. לא גילתה כדי שאחרים לא השתלטו עליו. לא גילתה. אבל אנחנו צריכים את ההשתדלות שלנו, וכך דוד המלך עושה את ההשתדלות שלו, וכך אומר המלבים, שהדרישה היא מה שחוקר בעצמו למצוא את הדבר. לימד להם שלא יגלה השם סודו על יד נביאיו, להודיעה מקום הנבחר, רק אם ישתדלו בזה וידרשו אחריו. ואז יערה עליהם רוח ממרומים אחרי ההכנה הראויה. זאת אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אגלה לכם בסוף. מתי? כשאתם תצעקו. איה מקום כבודו להריצו. והמהר"ל מסביר, יש מהר"ל מסביר, אומר, למה כתוב בתורה, אם מזבח אבנים תבנה לי, לא תבנה את האם כזאת. למה התורה אומרת זה בצלשון אם? תגיד, זה חובה. או למשל, אם כסף תלווה את עמי, תעני עמך. למה כתוב אם? כן? אומר המהר"ל, כי אם בונה מזבח, שזה עבודתו להקריב אליו, והוא מקיים מכוח גזירת מלך בלבד, אין זה עבודה. העיקר המצווה היא צריכה להיות הרצון שלך, לא שהוא רוצה. טוב, הוא רוצה ואתה מקריב קורבן, זה כמו שאם אומרת לבן, תגיד תודה, תודה אמא. לא ככה צריך להיות, זה צריך להיות הרצון שלנו, כן? כי העבודה צריך שיעבוד במרצונו, ואז נקרא עובד, אבל אם הוא מוכרח, אין זה נקרא עובד. וכן, אם מלווה כסף, בעל כורחו כאילו כמקיים מצוות מלך. אין זה מצווה. כי צריך שיהיה מצוות הלוואה מרצונו בלב טוב.
כן, שכמו שכתוב, ולא יירע בלבבך, לכן התורה אומרת, עם כסף, למה זה לא עם כסף? אם מישהו בא לבקש ממך, אתה חייב להרוות לו, או עם מזבח. חלק מהמצווה, יש מצוות, לא, אבל התורה רוצה שזה יהיה משתדלות שלנו. וכך כותב הרמב"ן, שתלכו לו מארץ מרחקים ותשאלו, אנה דרך בית השם, ותאמרו איש אל רעהו, לכו ונעלה על הר השם אל בית אלוהי יעקב. כמו שכתוב בפסוק, ציון ישאלו, דרך, הנה פניהם, יש, תחפש, תרצה. במילים אחרות, אנשים שואלים, מתי יבוא המקדש? מתי יבוא המשיח? מתי יבנה המקדש? מה נגיד לו? חביבי, מפתח אצלך ביד. איזה מפתח אצלי ביד? אני לא יודע איפה זה, אבל נביא לו מה? כשאתה תרצה ותצעק, איה דרך בית השם, ובאת שמה. כך אומר המהר"ם אלשיך, אתם צריכים לשאול, ואני מבטיח לך שתבוא שמה. הוא אומר, שמה תאמר, כי אתה שירחק המקום בקצווי ארץ ישראל, הוא מדבר על ימיו, כן? שבימיו רוב עם ישראל היה בגלות, כן? אז הוא אומר, תורח, אומר, אלא יחשב לתורח ידרוש איה בית השם, כי אחלה לשכנו יתברך ידרשו, ואין להם עושר גדול מזה. כן? זה זכות גדול מאוד. הוא אומר הפסוק, הוא אומר, אם תשוב והשיבך לפני תעמוד, יש פסוק בירמיהו, שאמר לו, אל יראה לך שאתה הולך לבטלה, ואינך מועיל עם ישראל, כי אתה לא יודע איפה, תגיד, מה אני דורש? הרי הממשלה לא רוצה, ובכנסת לא מסכימה, והאום לא מסכים, והערבים יעשו בעיות. אז מה זה יעזור? לא אומר. אם תשוב ואשיבך, אם אתה תעשה את הפתח שלך כפתחו של מחט, אני אשיבך, אני אעשה לך, אני אשיב אותך, אני אחזיר אותך, כן? זה לא שום דבר הולך לבטלה. הנני מבטיחך, שתבוא שמה ולא יעצרך איש, כי גדול שמו יתברך בגויים. ועוד הוא אומר לך, דע לך, שגם אם עם ישראל הוא לא באחדות, חלק מהעם ישראל רוצה בית מקדש, חלק אומר עזור, בשביל מה? מלחמת עולם שלישית, לא רוצה. הוא אומר, גם אם אתה, זה במחלוקת, אין לבכם באחדות, אומר, דע לך שבזכות הדרישה הזאת תהיה אחדות בעם ישראל. כי גם שבית הדרישה היא בפירוד, אחר כך יימשך ממנה כי הבאת שמה כולכם כאיש אחד בלב אחד. בהתחלה זה לשכנו תדרשו, לשון רבים. אחר כך כאיש אחד הובאת שמה. ולכן דוד המלך, למרות שהוא ידע שהוא לא יכול להקים בית מקדש. מה הנביא אמר? אתה לא יותר תקים בית לשמי. אז מה הוא עשה? אמר, טוב, דבי, שלמה, ששלמה יתאמץ ויעשה. לא. כתוב בסוף ספר דברי הימים שמה, א', והנה בעוניי, הכינותי לבית השם זהב כיכריים, כיכרים 100,000. 100,000 כיכרות זהב. וכסף, 1,000 כיכרים. כמה זה 1,000 כיכרים? מיליון. מיליון כיכרות כסף דוד מכין לבית מקדש. כן? 100,000 כיכרי זהב הוא מכין לבית מקדש. ולנחושת ולברזל אין משקל, כי לרוב היה, ועצים ואבנים הכנותי ועליהם תוסיף. אחרי שהוא מביא את כל הזהב והכסף והנחושת לבית המקדש, והיצב דוד לכל מסרי ישראל לעזור לשלמה בנו, הוא אומר, אתה תנו לבבכם ונפשכם לדרוש להשם אלוקיכם. זה מה שאמרנו, לשכנו תדרשו, תדרוש, יהיה, ובאת שמה. וקומו ובנו את מקדש השם האלוהים, להביא את ארון ברית השם, לבית הנבנה לשם השם. בשבוע שעבר, הזכרנו איפה אנחנו מקיימים את הציווי הזה. יש הרבה מקומות לקיים את הציווי הזה, אבל יש מזמור מיוחד שהוא... הוא המפתח של התפילה, הסגרנו את זה בשבוע שעבר, הודו להשם, קירו בשמו, הודיעו בעמים בלילותיו, שם כתוב, דרשו השם ועוזו, גם אבן עזרא וגם רשי אומרים, מה זה דרשו השם ועוזו?
מקדש וארון נקראים עוזו. עוזו, שנאמר, ויתן לשבי עוזו, שנתן ארונו להביא לשבי אצל הפלישתים, וכתוב, קום השם למנוחתך, אתה וארון עוזך. אז דרשו השם ועוזו, זאת אומרת, תדרשו לשכנו, תדרשו, תבקשו ריבונו של עולם, אנחנו רוצים מקדש, כן? ועל זה נאמר מזמור, הודו להשם, למה? שבהתחלה, כל הזמן שהארון היה ביריעה, אז כתוב שדוד, ויעשה לו בתים בעיר דוד, ויחן מקום לארון אלוהים וית לו אוהל. הוא מעלה אותו לירושלים, וכל ישראל מעלים את ארון ברית השם בתורה וכל שופר, וחצוצרות ומצלתיים משמיעים בנבלים וכינורות. ויביאו ומביאים את ארון ברית השם, ויציגו בתוך הארון אשר נתן לו דוד, ובארון הוא לא יושב כמו בתוך מחסן, אלא בארון הזה, והקריבו עולות ושלמים לפני האלוקים, כן? ואז הוא ממנה שם הלוויים, והייתה לפני ארון השם, מן הלוויים משרתים ולהזכיר ולהודות ולהלל להשם אלוקי ישראל. כל הזמן שהארון ברית השם היה בארון, היו מפעילים אותו כמו שהפעילו את המשכן שהיה בשילו. עולים, מקריבים קורבנות, שרים, מזמרים, מכינים, עושים כל ההשתדלות. וכך היו אומרים 40, כל 40 מפעולה שנים לפני אהרון, עד שהביאו שלמו לבית עולמים. כן? אומר הבית יוסף, בסימן נון, בשם ארוחות חיים, גם אנחנו, כן, עושים כך. מה זאת אומרת? הרי בזמן שהארון ברית השם היה ביריעה, באוהל, היו אומרים כל בוקר, מי הודו להשם קירו בשמו, עד ובנביאה אל תראו, ובערב, בתמיד שבין הארבעים, מין שירו עד ועלה להשם. שירו להשם עד ועלה להשם. ולכן אומר החידה בספר קשר גודל, שכשאדם מתפלל תפילת שחרית, הוא צריך לחבר בין הקורבנות לבין הודו להשם. למה? אתה מזכיר את פסוקי קורבן תמיד, נכון? כשהיו מכירים קורבן תמיד, היו אומרים, הודו להשם, קירו בשמו, הודיעו בעמים עלותיו, שירו לו, שלא חלילה, העבודה תהיה עבודה רקנית. יש הרי פסוק, אנחנו מכירים אותו, הכהנים לא אמרו, איה השם, ותופסי התורה לא ידעוני. בזמן החורבן חשב שלום, מה שקרה, הכהנים היו עובדים, מקריבים קורבן תמיד, אבל מה, למה אתה מקריב קורבן תמיד? מה המטרה שלו? אתה מקריב אותו פתח אוהל מועד, לפני השם, עולת תמיד העשויה בהר סיני, אתה מקריב קורבן תמיד כדי שיהיה פה עכשיו כמו הר סיני. כמו הר סיני, שתהיה פה השראת שכינה כמו הר סיני, שיהיה פה האש משמיים כמו הר סיני, שיהיה בדיבור השם אשר יוועד לך שמה כמו בהר סיני. בשביל מה אתה מקריב קורבן תמיד? בשביל לעשות את התפקיד שלך, אבל הקרבתי, תודה רבה? לא. כדי שכבוד השם יתגלה עליך. כמו בהר סיני, וירד השם על הר סיני, השם מתגלה בירושלים. הכהנים לא אמרו, היה השם. אומר השם, אם אתם לא אומרים, היה השם, מי צריך מקדש? חס ושלום. זה מה שהיה. כדי שזה לא יקרה, מה אומר דוד המלך? הוא מכין להם שירים. הוא מכין את השירים, ומלמד אותם לומר, דרשו השם. דרשו השם ועוזו, בקשו פניו תמיד. ואז הם מתרגלים להבין שהמקדש עניינו לקרוא בשם השם לכל אומות העולם. כן? לכן גם בימינו אנחנו מחברים את הודו להשם לקורבנות. הוא אומר, ונשחי, נוזלים את תפארתנו, שאם אדם אמר נגיד בבית קורבנות, אז הוא צריך לומר יחד איתם את הודו. כי הודו צריך להיות צמוד לקורבנות. זה כמו שהיה אז, כך גם היום אנחנו צריכים לעשות. ועוד כותב רבי יוסף חיים על הבן איש חי, דבר חשוב, אומר, גם אם אמרת הודו בבית, צמוד לקורבנות, צריך עוד פעם לומר אותם צמוד לזמירות. מה הטעם? יש פה משפט מאוד חשוב. וזה
הוא אומר, כי על פי הסוד יש טעם בפסוקים אלה, כדי להפריד הקליפות מן הקדושה. כל אחד מאיתנו יודע מה הכוונה, להפריד הקליפות מן הקדושה. איפה שקודש הקודשים, מה יש שם היום? מה יש? קליפות. איזה קליפות, אה? איך מפרידים את הקליפות מן הקדושה? אומר רבי יוסף חיים, גאון עוזר ותפארתנו, אתה רוצה לשמוע מה הסוד? איך מפרידים את הקליפות מן הקדושה? יש טעם בפסוקים אלה של הודו להשם, כדי להפריד הקליפות מן הקדושה. ולמה נקראות הזמירות זמירות? מלשון זמיר עריצים. זה הכוח שלהם. ולכן אומר רבי יוסף חיים, תחבר את ההודו להשם גם עם פסוקי דזמרה, כי יש להם אותו עניין. וצריך להבין איך זה עובד. מה הסוד של דרשו השם והוא זור, שזה מסיר את הקליפות מהקדושה. אז זה, בשביל זה צריך לראות, הרב הייתי פעם, הרב עליו השלום, כתב את זה במכתב. את מה שאני אומר לכם עכשיו, הוא כתב את זה במכתב, ראיתי, בכתב ידו, אני ראיתי שהוא כותב אותו. הוא אומר, כתוב, שבזמן דוד המלך הייתה מגפה בעם ישראל, כן? מדן ועד באר שבע, 70,000 איש. ודוד מתפלל ומוסר את נפשו. וישא דוד את עיניו, וירא את מלאך השם, עומד בין הארץ ובין השמיים, וחרבו שלופה בידו נטויה על ירושלים. למה זה קרה? דוד המלך רואה שהמגפה לא נעצרת, המלאך עדיין עם חרבו שלופה בידו. אז הוא אומר, מה הוא עושה? הולך דוד המלך, לוקח מכל שבט וחילת מישראל 50 שקלי זהב, בסך הכל יוצא 600 שקלי זהב, 12 שבטים, כל שקל 50, סך הכל 600, הוא קונה את הגורן של ארוונה היבוסי, כן? ואז כשהוא, כל עם ישראל, שותף בקנייה של הגורן ארוונה היבוסי, ויאמר השם למלאך, וישב חרבו אל נדנה. זהו, מכניס את החרב לתיק שלה, זהו, כבר החרב לא שלופה על ירושלים. איך הוסרה החרב? מה הסיר את החרב? ההשתדלות של עם ישראל בקניית מקום המקדש. כשעם ישראל דורש את השם ועוזו, את מי אתה מסלק? את הקליפות. להבין, שכשאתה רואה את הישמעאלים יושבים בקודש הקודשים, זה קליפות של מטה. מי שמחזק אותם, זה קליפות של מעלה. כן, אתה צריך, דוד רואה את הקליפות של מעלה. את המלאך שעומד עם חרבו שלופה על ירושלים. כן? שלופה בידו נטויה על ירושלים. הוא רואה את המלאך של מעלה שמנסה לעצור. הוא אומר, איך אני עוצר את המלאך של מעלה? כדי שאלה של מטה יפלו כמו אמיר אחר הקוצרים. איך אני מסלק את המלאך של מעלה? כשעם ישראל משתדל כולו. פעם אחת, מעשה שהיה, פעם אחת, גביר אחד גדול, פגשתי אותו, דיברתי איתו, סיפרתי לו את החשיבות של מחצית השקל וזה, וכמה הערך של הגדול, אומר לי, כמה זה מחצית השקל ל-60 ריבו מעם ישראל? עשיתי לו חשבון. הוא אומר, מה הבעיה? עכשיו, שם את היד בכיס, מוציא פנקס צ'קי. הוא אומר, אני עכשיו כותב. אמרתי לו, חביבי, זה לא יעזור לך. זה לא ככה הולך. אתה צריך לכתוב צ'קי יותר גדול. כדי לעורר את כל העם ישראל, שכל אחד יקיים לשכנות תדרשו ובאת שמה. זה הרבה יותר קשה. זה הרבה יותר קשה שהעם ישראל כולו יתאמץ ברצון שיהיה בית מקדש. תנו לכם, מוריי ורבותיי, הדבר הזה הוא דבר מאוד מאוד חשוב. יש
יש רבי יוסף חיים, כותב בספרו ברכת חיים, דבר בפרשת תרומה, כותב דבר מאוד חשוב. הוא אומר, משל, למה הדבר דומה? הוא אומר, מה מעכבת בעניין הבית השלישי? הוא שואל. זה דבר חשוב שכולנו צריכים לדעת אותו. כולם בית מקדש, מה מעכב? מה הדבר שמעכב בעניין הבית השלישי? אז הוא אומר, אתן לכם משל, שניים ירשו מאביהם כל אחד 10,000 זהובים. נגיד הוא מיליון דולר. והיה בעירם סוחר אחד גדול ונכבד מאוד, אשר יש לו בית מסחר גדול ורב מאוד. 100 חדרים של סופרים, 1,000 חדרים לסחורות, קניון ענק, יש לו קניון ענק. בניין בנוי מהודר, והתאבו שניהם לעשות להם בית מסחר כזה. שניהם רוצים לבנות קניון. האחד, תכף כשלקח ירושתו, כאן הקרקע בנה אותה בניין גדול מכזה, עד שהוציא כל הזהובים שבידו, לא נשאר לו פת. כי אדרבה נשאר בעל חוב, ולא הספיק לשים חלונות, וזה נשאר איזה פיל לבן. כן? ומה הנאה יש לו מזה? ומה כבוד? תמיד רואה כך הוא בוכה. אך השני התחכם ואמר, אם יעשה הבית תחילה, מה הכניס לתוכו? הלך ועשה סחורה במאות שבידו, עד שהרוויח 1,000 מאות זהובי, ונעשה לו הון רב, שיש לו יכולת לבנות בית מסחר, ואז הוא בנה את הקניון שלו. אומר ככה, זה משל, זה הנמשל. הנה שלמה, חכם מכל האדם, בנה בניין. בהדר גדול ותפארת גדולה, אבל הבית הזה, אם לא יתמלא אנשים שרוצים אותו, מה יהיה? ובאמת, זה מה שקרה. עם ישראל עוד לא היה כמו דוד המלך. לא היה במדרגה הזאת של אם אלה על ערש יצועי, מתן שנת לעיני אליו, אז ימצא מקום להשם, ישכון. לא היה במקום הזה. לכן, מיד אחר כך, גם שלמה בעצמו בונה, נותן לנשים לבנות במה לכמוש, במה לזה, במה להוא. ובסופו של דבר יוצא מזה אסון גדול. כי העיקר הוא שתהיה התעוררות. ולכן הבית היה מורת רוח לקדוש ברוך הוא. על כן, אומר רבי יוסף חיים, ההכנה הנצרכת על ידינו היא עוד קדושה ועוד כוונה בתפילה ועוד אהבת השם ועוד אחוות אחים. כל מה שצריך, זה מה שצריך. אתה צריך שיהיה לך את התוכן, אחר כך תבנה את הבית. אני אומר את זה בצער רב ובכאב גדול. איך בונים בית מקדש? קודם כל התוכן, אחר כך הבניין. לא קודם הבניין, אחר כך התוכן, כן? וכשאדם מכין פתח כפתחו של מחט, פותחים הפתח כפתחו של איכל. הכוונה האיכל של בית המקדש. אז בכל מקרה, ההשתדלות שלנו, מה היא? אנחנו משתדלים בתפילה, כל תפילה. דיברנו על זה בעבר, וצריך להזכיר את זה תמיד. כשאדם בכל תפילה צריך לכוון את ליבו, כאילו הוא נמצא בירושלים, אנחנו ממלא בירושלים, בהר הבית, זה צריך לכוון שאתה בלבך שם, ובבית המקדש, ואתה בעזרה, ואתה בקודש הקודשים, ואתה עומד מול הארון, והקרובים, ועל הקרובים אתה רואה את השכינה, ושולב מלאים את ההיכל, ושרפים עומדים ממעלו, וקרא זה אל זה, ואמר קדוש, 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 אתה נוכח, שיביתי השם לנגדי תמיד, אז כי מימיני בעל אמות. ולכן, אנחנו אומרים את המזמור הזה כל בוקר, וככה תקנו לנו בתפילה, כן? ואומר המדרש, מדרש תהילים, אומר כתוב, למה שלמה מיד אחרי המגפה שקורית בירושלים, דוד, אחרי המגפה שקורית בירושלים, הוא אוסף כסף מכולם וקונה את מדרש. משל למה הדבר דומה?
לאחד שהיה מכה לבנו, ולא היה יודע הבן למה הוא מכה אותו. אדם מקבל, עלו עלינו מגפה, 70,000 איש, מה הסיבה למגפה? לאחר שהיכהו, אמר לו, לך עשה דבר פלוני שציוותיך היום כמה ימים ולא השגחת בו. והבין הבן, שבגלל אותו דבר, שהוא קיבל מכה מאביו, כך דוד הבין שהסיבה האמיתית למגפה היא לא הספירה אפילו לאנשים, זה היה תירוץ, אלא כל אותם אלפים שנפלו בימי דוד, לא נפלו, אלא שלא טבעו בניין בית המקדש. ולא דברים קל וחומר. ומה עם אלה שלא נבנה בימיהם, ולא חרב בימיהם, אלא רק עוד לא נבנה, כך נעשה להם. ונענשו על שלא טבעו בניין בית המקדש, אנו, שחרב בימינו, והיה בימינו, ואין אנו מתאבלים, ולא מבקשים רחמים על אחת כמה וכמה. לפיכך, התקינו חסידים הראשונים, שיהיו ישראל מתפללים שלוש תפילות בכל יום, אנא, אשר בשכינתך לציון, וסדר העבודה לירושלים, ותקנו בונה ירושלים השם ברכה בפני עצמה, בתפילה, במרכת המזון, בציווי משה רבנו. איפה ציווי משה רבנו? אצלנו בפרשה. אצלנו בפרשה אנחנו רואים את הציווי ששואל דרשו השם ועוזו. וזה מה שאומר הרמב"ן, למה עם ישראל נענש בשעה ש... לכאורה דוד היה צריך להיענש. לא אתה תבנה הבית לשמי, אתה דמים מרבים שפכת, אז אתה השם. דוד המלך הוא לכאורה השם. למה עם ישראל, 70,000 איש מעם ישראל, הרי מה, יש לחכות שבריחו אבי דינה בלודינה, חס ושלום, למה הם נענשו? אז הוא אומר, מילא דוד המלך לא היה יכול להקים בית מקדש. למה? כי הוא מהסיבות שנאמר לו. אבל עם ישראל, מי פתר אותם? מי פתר אתכם? אם הוא לא יכול, אתם יכולים. אז אתם, תעשו השתדלות, תעשו מאמצים, גם אתם, אם אתם את שנת לעיני הפפה איתנו מה, גם אתם, שיחו שדרשו בת השמה, גם אתם דרשו השם ועוזור. גם אתם תשתדלו ותתאמצו, תעשו כל מה שביכולתכם. ובאמת, הזכרנו את זה בעבר, המקום היחידי או הראשון שנאמר לעם ישראל שיש לו שמחה גדולה, זה כאשר דוד המלך מעורר את עם ישראל לתרום למקדש בסוף ימיו, וכשכולם מתאמצים וגם הם תורמים, לא רק הוא תורם את האלף אלפים כיכרי כסף, את המאה אלף כיכרי זהב, אלא כשכל עם ישראל מעצמו מתנדב ובא וכל נדיב לב וכולי, והם נותנים, אז כתוב שבאותה שעה היה לדוד המלך שמחה גדולה. זו הפעם הראשונה שכתוב במילה שמחה גדולה, זה במעמד הזה. אחר כך כתוב עוד כמה פעמים, אבל זו הפעם הראשונה. למה? כשעם ישראל מתנדב, זה העיקר, לא שאחד מתנדב, לא שדוד הלך מתנדב, זה שכלל ישראל מתנדב, ולכן תקנו את התקנה הזאת. יש דבר מעניין. אנחנו קוראים כל בוקר הודו, נכון? כמו שאמרנו כבר מקודם, השמי רבי יוסף בשם סדר עולם רבה, מי הודו להשם עד בנביאי אל תראו, זה בתלמיד של שחר, ומי בנביאי אל תראו עד הודו, אמן ועלה להשם, זה בתלמיד של בן הארבעים. אבל זה המזמור שנאמר בדברי הימים. מה שאנחנו קוראים בבוקר, פותחים את התפילה, זה לקוח מדברי הימים. המזמור הזה עצמו, אומר המנחת שעה, וכל אחד יכול לראות בעצמו, הוא מופיע גם בתהילים, אבל בשינוי. מה זאת אומרת בשינוי? מי הודו להשם עד ולביא אל תראו, מופיע בפרק קוף זין, ושירו להשם, מופיע במזמור צדיק וב, כן? אז הוא אומר, לא, סליחה, קופי. אבל יש שינויים. מה השינויים? השינויים, למשל, אנחנו אומרים את השירו להשם, אנחנו אומרים אותו בלחון הרננה, מי שאומר את זה בקבלת שבת, יש שם את המזמור, המזמור השני, מזמור צדיק וב.
שם כתוב, שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ. אותו מזמור שאנחנו אומרים אותו בהודו להשם, שכתוב בדברי הימים, הופיע גם בתהילים. רק מה ההבדל? כן? ההבדל הוא שבדברי הימים כתוב עוז וחדמה במקומו. ובתהילים כתוב עוז ותפארת במקדשו. עוד, בדברי הימים כתוב ובואו לפניו. בתהילים כתוב ובואו לחצרותיו. מה ההבדל? למה אתה קורא לזה גם שיר חדש, מה שלא כתוב בדברי הימים? ההסבר הוא פשוט. בדברי הימים, זה המזמורים שנאמרו כשהארון היה באוהל. כשהארון היה באוהל, אז אתה אומר, עוז וחדווה במקומו. זה נמצא במקום המקדש, אבל עדיין אין מקדש. יש פה חדווה, יש פה שמחה, יש פה עוז, הכל יש פה. אבל מקדש עדיין לא קיים. אבל המזמור שאתה אומר אותו בתהילים, כבר דוד מכין אותו לבית המקדש. לכן הוא אומר, עוז ותפארת ממקדשו. כי האוהל אין בו תפארת. אבל המקדש, מקום מקדשי אפאר, יש בו תפארת. לכן המזמור הזה נקרא קודם כל שיר חדש, כי הוא לא מה שהיה בעירייה. זה אותו תוכן, אבל לא משהו, זה משהו אחר, יותר טוב, יותר משוכלל, משודרג. זה מקדש וזה האוהל, זה מקומו, זה מקדשו, זה חדווה, זה תפארת. ובסוף כתוב, בואו לחצרותיו. מה זה חצרותיו? חצרותיו צריך לדעת, אומר, ראיתי את זה, הציץ אליעזר כותב את זה. אומר, ראיתי אליעזר, המקדש נקרא חצרות בית השם. יש הרבה פסוקים על זה, למשל, כי מאספיו יאכלו ויעלו את השם, ומקבציו ישתו בחצרות קודשי. או שתולים בבית השם, בחצרות אלוהינו יפריחו. המקדש נקרא חצר השם. יש מקום אחר שכתוב שהמקדש נקרא הדום רגליו של הקדוש ברוך הוא. כן? לכן אנחנו אומרים, רוממו השם אלוקינו וישתחוו להדום רגליו, קדוש הוא. למה? כי הפסוק אומר, יש פסוק באיכה, אומר, איכה יאיב השם את בת ציון, השליך משמיים ארץ תפארת ישראל, אמרנו שבית מקדש נקרא תפארת, ולא זכר אדום רגליו ביום אפו. אז המקדש נקרא אדום רגליו של הקדוש ברוך הוא, כן? הקדוש ברוך הוא בעצמו נמצא שם, השמיים כסאי, והארץ אדום רגלי. זאת אומרת, מה זה אדום רגלי? כמו כיסא לרגליים. איפה? אז זה בית המקדש. בית מקדש נקרא אדום רגליו של הקדוש ברוך הוא. הוא נוכח שמה, כן? אבל משמה עד אין סוף. וכשישעיה רואה את השם, אז הוא רואה מי המקדש עד אין סוף. כשישמעאל כהן גדול רואה את הקדוש ברוך הוא בקודש הקודשים, מלמטה עד אין סוף, עד למעלה, עד השמיים כסי והארץ אדום רגליים. אז לכן אנחנו אומרים, רוממו השם אלוקינו והשתחוו לאדום רגליו, מה הכוונה? לבית המקדש. זה המעלה שלו. גם כל הפסוקים שאנחנו אומרים אחר כך, רוממו השם אלוקינו והשתחוו להר קודשו, זה בית המקדש. או נתנו עוז אלוקים על ישראל בגאוותו ועוזה בשחקים, נורא אלוהים מקדשך. זה כל הפסוקים שאנחנו אומרים אותם, בסוף הודו להשם, נכון? כי כל המזמור הזה וכל הפסוקים שנאמרו אחריו, כולם נועדו לעורר אותנו. לעורר אותנו שאנחנו כולנו נרצה את בית המקדש. זה העניין. אחרת, נהיה כמו המשל של הבן איש חי. יהיה בניין ולא נרצה. איזה צורה יש לזה? איזה צורה יש לדבר הזה? הרי כתוב שאחד הדברים שהחריבו את בית המקדש, לצערנו הרב, זה שלא לא באו אנשים לבית המקדש. והשימותי אני את מקדשכם, ולא אריח בריח ניחוחכם. הייתי כתוב, הציץ של עזרא מביא את זה, הוא אומר, אם חלילה בית מקדש ייבנה, נבנה בית מקדש, אבל העם לא התעורר, אז אם הבית מקדש ריק, אפילו את הכתירוקטורת, השם לא מריח אותה.
אפילו תקריבו קורבן תמיד, השם לא מקבל את זה. כי מתי בית מקדש הוא יש לו כוח לפעול? כשעם ישראל מתעורר ורוצה אותו. אם עם ישראל מתעורר ורוצה אותו, אז יש לו כוח לפעול. אבל אם עם ישראל לא מתעורר ורוצה אותו, איזה כוח יש לו לפעול? הוא לא יכול לפעול. אז לכן העיקר העיקרים זה לעורר את העם. כשהעם מתעורר זה יהיה. אז הרבה פעמים שואלים אותי, זה, מה זה שואלים אותי? זה כמעט כל יום שואלים אותי. אחת השאלות הכי, הכי נפוצות שואלים אותי, הרב, למה אתה עולה להר הבית, לא עולה להר הבית? או האם מותר עולה להר הבית? או אסור עולה להר הבית? שאלה שתמיד שואלים אותי. אני שמח ששואלים אותי. למה אני שמח? כי אני רואה, זה אכפת למישהו. אם ישאלו אותי, האם מותר לנסוע לחוץ לארץ, זה מעצבן. רב, האם מותר לטייל בחוץ לארץ? אסור לטייל בחוץ לארץ? תעשה לי טובה, זה שאלות מעצבנות. אדם שואל, האם מותר לעלות להר הבית? אסור לעלות להר הבית? אתה רואה שבוער לו בלב. אתה אומר, טוב, אני... הלוואי שלכל עם ישראל יבער בלב. אבל אני אומר לו, זה לא מה שעם ישראל צריך היום. עם ישראל צריך היום דרישת המקדש. עם ישראל צריך לבאור ברצון שיהיה בית מקדש. כשעם ישראל יבאר ברצון הזה, אז הוא ייבנה. זה שאתה תעלה ותתעלף מרוב התרגשות, זה חשוב, זה טוב, אבל זה לא המטרה. המטרה היא לא שאתה תרצה, או לא רק שאתה תרצה, שאתה רוצה זה נפלא. המטרה היא שאת כל הצימאון שיש לך, תדביק בו אחרים. שכל העם ידבק ברצון. אז ברוך השם, יש היום רצון גדול של אנשים שמגיעים לכותל. זה התקרבות גדולה, כן? הנה זה עומד אחר כותלנו. זה פעם לא היה. היום ברוך השם, הייתי הבוקר שם בכותל, השתבח שמו, לא היה כיסא, לא היה סטנדר. תענוג שלא היה. זה טוב. זה טוב. זה שיש השתדלות ויש רצון ויש צימאון ויש זה. זה הדבר... הנכון, זה הדבר הטוב. אבל אם אנשים לא רוצים, אז יהיה בניין, ומה יהיה? מה יהיה בו? לכן, עיקר העניין שאנחנו נבין את הערך העצום של הבית הזה, את התועלת הגדולה שלו, את הברכה העצומה שהוא מביא לעולם, שהוא מביא לנו, שהוא מביא לעולם כולו, כשנבין את הברכה העצומה שלו, אז הוא ייבנה. לכן המפתח הוא לשכנות תדרשו. כשאתה תדרוש אותו, לכן למה אנחנו כל כך הרבה קוראים תהילים? כי כל תהילים ספוג באהבת השם, אהבת המקדש, אהבת המקום הזה, ההבנה מה הוא. כל השירים של תהילים, זה שירים שאחר כך הלוויים היו מנגנים אותם בבית המקדש. כל המזמורים של תהילים, זה מזמורים שהיו אומרים אותם בחצרות בית השם, בתוככי ירושלים. אתה אומר אותם היום, ואתה אומר אותם, לא קורא אותם כרץ על המילים, אלא אומר אותם בהתלהבות, אז זה אחרת. אדם מתפלל בדבקות, אז זה כל העניין של בית המקדש. אבל אם אדם לא שם, אז איך ייבנה בית מקדש? זה לא יכול להיבנות. צריך לדעת. לכן אם אדם אומר איך, צריך לזכור, המפתח נמצא אצלך. קודם כל, שאתה תהיה במקום הראוי, בית, שתדאג שהחברים שלך יהיו, השכנים שלך, המשפחה שלך, הכלל ישראל, הציבור בעם ישראל, וזה קרה, בזמן דוד המלך זה קרה. בהתחלה זה היה הוא, כן? אבל בסוף זה היה עם ישראל כולו, לכן כתוב אצל דוד המלך, שמחתי בו, אומרים לי, בית השם נלך. מה שימח את דוד המלך? כשאנשים אמרו, בית השם נלך. אתם רוצים? איזו שמחה גדולה, ברוך השם. טוב שאתם רוצים. טוב, זה נפלא שאתם רוצים. זה מה שמשמח את דוד המלך. כן? אז זה העניין, כמו שאמרנו, של דרשו השם ועוזו, לשנות שדרשו בבת השמה. עוד כותב הבית יוסף, זה דבר מאוד חשוב. יש במזמור זה, הכוונה במזמור של הודו להשם, 10 לשונות של הודעה.
כנגד 10 המכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים, ו10 הניסים שנעשו לאבותינו על הים. כל פעם שאתה שומע את המילה 10, מספר 10, אתה מה נזכר? ב10 מאמרות נברא עולם, ב10 הדיברות, ב10 המכות, שזה הדרך שהקדוש ברוך הוא פועל בעולם. כנגד זה, כנגד מה שנקרא התארות הדלאלה, שהוא ברא את העולם ב10 מאמרות, יש כנגד זה את ההתאורות שלנו. לכן כמו שיש 5 ספרים בתורה, יש 5 ספרים של תהילים. 5 ספרים של תורה זה מלמעלה למטה, נכון? הוא נתן לנו בירד השם על הר סיני. 5 ספרים של תהילים זה מתאות הדלתה שלנו, אנחנו. לכן זה לא נאמר על ידי נביא, דוד המלך לא היה נביא, כי אם היה נביא, זה לא המטרה. הוא לא צריך להביא מלמעלה את, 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 את התהילים. זה בא מתאורות הדלתתא. זה מתאורות שלנו. 5 ספרים של התאורות שמלמטה, כנגד 5 ספרים של התאורות הדלאלה. אותו דבר, יש 10 לשונות של שירה, גם במה שהיו אומרים בתלמיד של שחר, וגם מה שהיו אומרים בתלמיד של בן הארבעים. איפה 10 לשונות של שירה? שוב, כנגד 10 המכות, שזה היכה השם את אויבינו, ו10 הניסים שנעשו על ים סוף, וכל מה שקורה לנו. אז תספרו, אני חיפשתי לספור אותם. קודם כל יש לך, הודו להשם, אז תרשמו לכם שתזכרו את זה מחר בבוקר בתפילה. הודו להשם, 1. קראו בשמו, 2. הודיעו בעמים על יותיו, 3. שירו לו, 4. זמרו לו, 5. שיחו בכל נפלאותיו, 6. התעללו בשם קודשו, 7. ישמח לב מבקשי השם, בבקשת השם, 8. דרשו השם ועוזו, 9. בקשו פניו תמיד, 10. כל אחד מאלה, זה ההתעוררות שלנו. ההתעוררות שאנחנו מתעוררים, ואנחנו רוצים את השם, זה הכל מלמטה. בשירה, בזמרה, בניגון, בסיפור, בכל הדרכים האלה, בזמרה, בכל, בשיחה. וגם בין הארבעים, בתמיד שבין הארבעים, גם יש 10 לשונות. מה למשל? קודם כל, שירה. שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ, שירו לשיר להשם. אחר כך, ברכה, ברכו שמו. אחר כך, בשורה, ספרו אחד לשני. בשרו מיום ליום ישועתו. זה גם דבר. אחר כך, לספר. לספר את הדבר הזה. לספר לקדוש ברוך הוא מאחד השני את כל הניסים שהשם עשה לך. זה החובה שלך לספר את זה. ספרו בגויים את כבודו. בכל העמים לפלאותיו. אחר כך, תביאו כבוד לקדוש ברוך הוא. אבו להשם משפחות עמים, אבו להשם כבוד ועוז, אבו להשם כבוד שמו, שו מנחה ובו לחצרותיו, שזה אמרנו בית המקדש, נכון? זה 5 שאנחנו עושים. אחר כך יש 5 שהבריאה כולה עושה, כן? שכשיבנה בית המקדש, אנחנו יודעים שכל המציאות כולה תשתנה. יש לך, ישמחו השמיים. שיהיה בית מקדש בנוי, השמיים ישמחו. הגמרא אומרת שלא נראה רקיע בטהרתו מאז שנחרב את המקדש. שנאמר, אלביש שמיים כדרות וסק אסים כסותם. שכשהיה חורבן השמיים בצער. ואנחנו תמיד אומרים, כן, שמודים לקדוש ברוך הוא, אומרים לו שישמחו השמיים, תגל לארץ. הישמחו השמיים זה 1, תגל לארץ זה 2. ירעם הים ומלואו, מה פירוש הים ומלואו? כל הדגים, כל הלוויתנים, כל הקרישים, כל הדולפינים, כל יצורי הים. יעלוז שדי וכל אשר בו. השדה וכל מה שנמצא בו, יעזו, אז ירענו כל הצייר. יש שוב 5 שירים של גם התארות הדלתתא. זה, הכל נקרא התארות הדלתתא. גם ישמחו השמיים התארות הדלתתא. כי השמיים זה כסאי, הקדוש ברוך הוא מעל השמיים, כן? אבל השמיים ישמעו, השמיים לא יקלקלוך, אף לא הבית, אף כי הבית הזה. זאת אומרת, בכל המזמורים האלה יש 10 לשונות של שירה, 10 לשונות של הודעה, של סיפור, של
הודעה של כל מה שראינו, קראנו פה, גם בתלמיד של שחר וגם בתלמיד של בן הארבעים, אנחנו צריכים להיות מודעים לזה. היו כאלה, כתוב בספרים, בספרי הלכה, שהיו קוראים את ה... את המזמורים, את הודו להשם גם במנחה. למה? כי אם זה כנגד תמיד של בין הארבעים, אז גם במנחה שזה כנגד תמיד של בין הארבעים, גם אז תקרא את הודו להשם, אנחנו לא נוהגים ככה, אבל בספרי הפוסקים יש כאלה שהיו נוהגים ככה, הלכה למעשה, אנחנו ככה נוהגים. אומר הרב ולדנברג בשו"ת ציץ אליעזר, אחרי שהוא מדבר על הציווי הזה של שכנו תדרשו ובאת שמה, הוא כותב כך, שהרמב"ן כתב, ועם היות שדוד התעורר אליו, והאל התברך מנעו ממנו, היה ראוי שישראל ישתדלו עליו, ויהיו הם הבונים ולא דוד. ולתשלותם, בזה היה הקצף והנגף עליהם. כך גם כותב הרד"ק. אומר הרב הציצי לעזר, ומכאן למדנו שיש חובה בכל זמן לטבוע ולהתפלל לפני השם שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. ולכן אנחנו צריכים, אם אלה כבר חכמים תקנו את זה כבר גם בתפילה וגם בברכת המזון וגם בברכת מעין שלוש, אבל מה נשאר לנו לעשות? לכוון את הלב, לכוון בכוונה יתרה בכל תפילתנו. ואני זוכר את הסיפור שפעם אבא עליו השלום סיפר, שבזמן מלחמת העולם השנייה, היה יושב חכם רבי יהודה פתיה עליו השלום, והיה בוכה. כשהוא היה בוכה בתיקון חצות, אז היה ממלא כלים בדמעות שלו. ואבא עליו השלום סיפר, שאמר פעם אחת, האדמור מגור, עבר שם ושמע את התפילות שלו, את הבכיות, את הצעקות שלו, נכנס, ראה אותו יושב על האדמה בעזרה הסופר, וראה את הדמעות מתנספות. אז הוא אמר, אם היו כמה כאלה מתפללים ככה כזה, זה היה מסיר את כל הקליפות, את כל ה... מעם ישראל, ולא היו יכולים להגן על עם ישראל, למנוע ממנו את השואה. כך הדברים חריפים. הדרישת השם, דרשו השם ועוזו, כמו שאומר הבן איש חי, מסירה את כל הקליפות. כל הקליפות, קליפות של מעלה וקליפות של מטה. ולא היו יכולים כל אויבי ישראל לעשות את כל הדבר הנורא הזה. והאבא עליו השלום סיפר שהיה פעם פגישה, בין הרב בנגיס, שהיה אב בדין של העדה החרדית, לבין הרב צדקה חוצן. הוא אומר שהרב צדקה חוצן בקושי דיבר עברית ככה מטובלת בערבית, והרב בנגיס דיבר עברית מטובלת ביידיש. אז האבא עליו השלום היה המתרגם שלהם. והוא ככה מדבר ביניהם. אז הרב צדקה שאל, זקן, שאל את הרב בנגיס, למה המשיח לא בא? אז אמר לו, הרב צדקה אמר, אני אגיד לך, שכשאנחנו מתפללים את צמח דוד עבדך, אנחנו לא חושבים על דוד המלך. אנחנו חושבים על בית המדרש שלנו, על הבית כנסת שלנו, לכן משיח לא בא. אנחנו לא עסוקים באמת, אנחנו באמת לא מתפעלים על, על, על צמח דוד. אז לכן הוא לא בא. הרב, עליו השלום, אומר, אני הייתי צריך להסביר את הדברים לרב בנגיס. גאון אדיר, תמיד חכם עצור. אב בדין של העדה החרדית, זה צריך להיות תמיד חכם אדיר אדירים. הוא אומר, פחדתי לומר. אבל הרב צדקה אמר, תגיד לו. לחץ, מה אני אעשה? אמרתי לו. אמר הרב בנגיס, נכון, אנחנו באמת, לא באמת צועקים על בית המקדש, לא באמת מתפללים, באמת איפה זה כתוב? בהקדמה שכותב רבי חיים ויטל לספר עץ חיים של האריזל, אז הוא אומר, כל ההקדמה שם מתחיל, הוא אומר, נתתי דעתי
להבין מפני מה המשיח לא בא. הוא אומר, למה? מה המשיח לא בא? הוא אומר, ישבתי, חשבתי, הוא מעריך שם דף שלם, אז שנים, למה הדבר לא אומר? למה המשיח לא בא? הוא אומר, מצאתי מקום כתוב, שכשאנשים מתפללים, לא עושים אלא לגרמה יהודי עבדה. הם עושים את זה לכבוד עצמם, בונים בית מדרש לכבוד עצמם, נותנים שיעור לכבוד עצמם, לומדים תורה, הצעקה שלהם היא לא להקים שכינתה מאפרה. היא שיהיה לי עולם הבא, שיהיה לי טוב, שלילדים שלי יהיה טוב, שלמשפחה יהיה בסדר, שאומר, בעיקר הצעקה של אדם צריכה להיות, לכבודו יתברך, עשה למען שמך. זה הצעקה של אדם צריך להיות. הצמח דוד עבדך, כי לישועתך קיווינו כל היום. כשאדם באמת יצעק לישועתך קיווינו כל היום, אז באמת תהיה הישועה. אבל אם אנחנו לא נעשה את זה, וכל אחד יחשוב, אפילו בתוך יראת שמיים, אבל יחשוב על המדרגה שלו, על העולם הבא שלו, על זה שהוא יהיה בקדושה, ושהוא יהיה לו פרנסה, מה עשינו? לכן התפילה צריכה להיות תפילה של דרשו השם ועוזו. ככה מתחילה התפילה וככה היא מסתיימת. על כן הקו אלך השם אלוקנו לראות מהרה בתפארת עוזך. אמרנו תפארת זה בית המקדש, כן? עוז בתפארת ומקדשו. להעביר גלולים מן הארץ ולעדים קורות הקרתון, לקדש המשמיים ברבים מסוף העולם ועד סופו. זה התכלית, ככה אנחנו מתחילים וככה אנחנו מסיימים. ובאמת אם אנחנו זוכים, באמת אנחנו זוכים לקיים את המצווה, שמופיעה כאן בפרשה, כן, שאנחנו אומרים, לשכנות תדרשו בתה שמה, ושמחתם לפני השם אלוקיכם, יהי רצון שהציווי הזה יתקיים בנו במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויעדים. שהכל יהיה בו.